ברוך השם שזיכנו לחזור לשיעור השני של פרקים של המאמר משכני עליון, מידות בית המקדש השלישי. אני חושב שכדי להקל על צורת הלימוד, אנחנו נקרא כל קטע, כי חילקנו, הרמח"ל כתב אמנם כתב 5 פרקים, וחילק את זה למשניות. אנחנו על מנת להקל גם חילקנו את זה לסימנים של מספרים. אז אולי אנחנו נקרא רק את הסימן, כי זה משתנה מיום ליום לפי הסימנים, לא לפי הפרקים, לא לפי המשניות דווקא. אז בואו נקרא רק את הסימן ונסביר, וגם כן נחבר את זה אחר כך ללימוד שקדמנו. בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם ברחמיו המרובים עלינו תמיד ישגיח שלא נטעה. גובהו של כותל 6 ועוביו 6. כן, כמבואר ביחזקאל, והיה מדרוך הבניין קנה 1 בקומה קנה 1. כמו שאנחנו רואים פה, החומה שסביב הר הבית, מה הגובה שלה? הגובה שלה מה? הגובה שלה מה? והעובי שלה, העובי שלה 6 אמות, וגם העובי שלה 6 אמות. כן, הדבר בדרום, בצפון, בכל 4 ארוחות. אנחנו לא רואים את זה פה, אבל בכל 4 ארוחות. כן, זה לשיטת הרמח"ל. יש את שיטת התוספות יום טוב, שזה רק בשער המזרח, ויש הלכו לשיטתו, הרבה מהאחרונים, אבל צריך לדעת שיש דעות אחרות. והרבה סוברים שלא, זה מכל 4 ארוחות, ויש להם גם כן כביכול ראיה מהמקורות. ולכאורה מה הראיה? רש"י כתב, לא יודע אם יש להם את הראיה, אבל הראיה של, בכל אופן שאני הבנתי לפי הרמח"ל, למה הרמח"ל אומר שמכל 4 כיוונים? רש"י כותב, ונראה לעניות דעתי, כתב ככה, וזוהי קומה חיצונה שהיא סביב הר הבית, והיא הייתה נמוכה. מה הוא כותב? שהיא סביב הר הבית. סביב זה לא כיוון אחד. אם היה צד אחד, היה כותב צד אחד, מזרחי. הוא כותב שהיא סביב. סביב זה לפחות 2 כיוונים. אם 2, אז מדובר ודאי על כל 4. וכן דעת הרד"ק, וכן כן דעת כל המפרשים. אוקיי. אז כמו שאמרנו, אז השערים, הגובה של החומה והרוחב שלה היא נמוכה מכל 4 הכיוונים. המלבים אומר שזה נעשה לשם יופי. כי הרי לעתיד לבוא לא צריך את השמירה בבית המקדש, לא צריך שמירה לבית המקדש. אז לכן אין צורך שתהיה גבוהה, מספיק שתהיה נמוכה, וזה ככה לנוי שרואים את כל המרחב. גובהן של פתחים 50. יש פתח. מה הגובה של הפתח? הפתח 50 אמה. למה 50 אמה? הכל מסביר במאמר הרמח"ל. ורוחבן 10. רוחב הפתח 10 אמות. כלומר, 50 אמה על 10 אמות. דבר שנראה סברה לא מובנת. ולכן כולם יצאו נגד רש"י, אז נסביר את זה פה. בא מסביר הרמח"ל, הוא אומר, כל המידות זה כנגד שמות הקודש, ובראשם אות י', אות A, אות ו' ואות A. אז כאשר יש לנו 5 וכפול 10, אז זה נהיה 50. למה 5 כפול 10? כנגד האות A, וכנגד האות 10, שזה 10 ספירות, וכנגד האות A, שהיא 50, למה בעצם כנגד האות השנייה של אות K ו' K, כנגד הדעת, שזה 50 שערי בינה, אז הגובה של השער הוא 50 אמה. אז לכן זה לא מובן איך בסדר מסתדר. עושים שער 10 אמות, זה 5 מטר, הגובה של 25 מטר. כן, זה הכל דרך מידות כמו שמביא הרמח"ל, דבר לדבר. הרמח"ל מסביר את המאמר של בית המקדש השלישי, כמו שבצלאל ידע על בית המקדש, ידע על המשכן. אוקיי, נמשיך. כעוביו של כותל, כך עוביו של פתח. מה זה עוביו של כותל? העובי כאן, המזוזה, 10 אמות,
כמו שכאן זה 10 אמות, גם מזוזה היא 10 אמות. היום עושים סתם מזוזה דקה. אתה בא נכנס, יהיה רחב הרבה, עושים 10 סנטימטר. אבל פה כל האורך המזוזה, מה זה אומר? זה אומר כל דבר ברוחניות, לא כל דבר אנחנו יודעים. כעוביו של כותל, כך עוביו של פתח, כמו שהסברנו, לעתיד לבוא, בית המקדש יהיו מאבנים טובות ומרגליות, כמו שאנחנו רואים כאן. רק אפשר לעשות את זה. ומה הגודל של כל אבן טובה ומרגלית תהיה? היא תהיה 30 על 30 אמה. כן, כדאי פה להעריך מעט. כל גובה של בית המקדש, הוא יהיה 30 על 30 אמה. כל אבן של יעלום. 30 אם פה זה 100 אמה, כל הבית 100 אמה, זה ייקח בערך 3.5 אבנים. מי אמר את זה? אמר רבי יוחנן, עתיד הקדוש ברוך הוא להעמיד בשערי ירושלים אבנים טובות ומרגליות ולחקוק בהם 20 על 20. מה יהיה גודל האבן? 30 על 30. והוא יחקוק בהם, 20 על 10. לגלג עליו אותו תלמיד, לימים הראו לו מהשמיים איך שהמלאכים מנסרים ומכינים. מה אתם עושים? רואה יהלומים גדולים שמנסרים בים. אמר, מה זה? אמרו לו, אנחנו מנסרים את היהלומים, את השערים לעתיד לבוא. ועשו לו הכל בדרך נס והחזירו אותו. הוא חזר לשיעור. אמר לי עוד פעם ראות את רבי יוחנן דורש בעניין בית המקדש, שהם עתידים להיות מאבנים טובות ומרגליות שלא נמצאות בימינו, שזה גודל 30 על 30 אמה. מה שלאישה יש ביד בגודל חצי רבע סנטימטר, אז שם זה יהיה כל אבן יקרה כזאת, 30 על 30, שזה 15 על 15 מטר בעובי של 6 אמות. 3 מטר. אז אותו תלמיד מה יכול להיות? לא האמין. אחרי שהוא ראה, אמר לרבי יוחנן, תדרוש, כי באמת ראיתי ואתה צודק. כעס עליו רבי יוחנן, אמר לו, וכי אתה לא מאמין מדי דברי תלמידי חכמים, עד שלא תראה לו תאמין, שם בו עיניו והפוך אותו לגל של עצמות. בכל אופן, ירושלים תהיה מאבנים טובות ומרגליות, רק אי אפשר לעשות את זה בסרטון, ניסינו, כמו שראינו פה בציור, ופשוט זה יצא לא כל כך יפה. אוקיי, אז עשינו את זה באבנים רגילות. הגענו לסורג, והחל נלמד בשיעור הבא. לפנים ממנו סורג, גבוה 10 טפחים. מה זה לפנים ממנו? אחרי שנכנסנו להר הבית, מכאן כל הר הבית, אז מה אנחנו פוגשים? כלומר, בבנייה או דבר מהבנייה, זה נקרא הסורג. מה המרחק שלו לא ידוע, שמנו אותו אנחנו 500 על 500 בגלל שהייתה, כן, סתם מידה סבלו ככה, לא משנה. והסורג הזה גובה 10 טפחים, כמו שאנחנו רואים פה, והוא עשוי מעצים דקים שהם עשויים משתי וערב, וזה סימן אומר הראש עד כאן תחום שבת, שאסור להוציא מבית המקדש יותר מכאן. כן, עד כאן לעולים, כן, לא לעובדים, אבל בכל אופן לכאן יש עניין לא להוציא יותר, אז לכן יש לנו את הגדר הזה שלא להוציא את זה יותר מכאן, תחום שבת. הנה גם פה אנחנו רואים את הסורג. יש עוד דעה שזה לגבי החל, וזה נפקא מינה לגבי החל, אנחנו נגיד את זה בעזרת השם בשיעור הבא. אז בואו נסכם את השיעור, נכנסים להר הבית, מגיעים לסורג, ואחרי זה יש את החל, וזה נלמד בעזרת השם המחר. ברוך ה' לעולם אמן ואמן.